היו שאני מדריכת לקים, ואם הגעתי מהערוץ הראשון שלי, אז אתם בטח יודעים שאני מאוד מתעניינת בלקים, יודעת כל מיני שיטות טובות. אז כן, אז דבר ראשון, הסרטון הקודם הוא היה על איך לעשות לק, שבסרטון הזה אשים לכם קישור למטה. כן, למטה, פה למטה. תראו את זה כי חייבים לראות, אם עדיין לא ראיתי את הסרטון עכשיו, ששם אתם יכולים לעשות כל לקים, תראו את הצבע הזה אין לכם, אתם יכולים להכין עם השיטה שלי, שזה הרבה יותר קל והרבה יותר יפה. אוקיי, אז היום אני אראה לכם איך לעשות פרנץ' שהוא מאוד יפה לחתונות, לנשים, לקלות וזה, שאני מכירה מלא קלות שעושות את הלק הזה. אוקיי, אז דבר ראשון, יש שיטה ממש קלה. לוקחים, שמים בסיס. אפשר, הקלות תמיד שמות בסיס שהוא שמנת ועוד בעיר, או כל מיני. אז אני חושבת שמישהו שהוא לא קלה, כדאי לה מאוד לשים את זה שהם אחרים לגמרי. אז אני השתמשתי עכשיו, שמתי כבסיס לק ורוד כדי שזה יתייבש מהר, של ג'ייד, שזו חברה ממש הכי טובה והצבעים שלה הכי יפים בעיניי, של מספר 369, פרנץ' לבן של שיק מספר 1, ולק הסוף של דליה מספר, אין לו מספר כי נמצא מספר, אבל אתם תראו לק הסוף, אתם תבינו כי יש לה רק לק הסוף אחד. אוקיי, אחרי שמערכתי בסיס, אני לוקחת את הפרנץ' ועושה לו פשוט אחרי שזה יתייבש כמובן 3 פסים. פס ראשון, פס שני, פס שלישי. אוקיי? זה גם יפה ככה, אבל ממש לא, יש שיטה הרבה יותר יפה. אחרי זה עם הלק הכסוף, אני נפתח לי, רק שנייה, הנה, פתחתי. אני לוקחת פשוט את המנקד, עושה נקודה מהמברשת, שזה נראה ככה, ופשוט מורחת כאן בצד, כאן וכאן, שזה כעיקרון ליופי, שזה הרבה יותר זוהר, נוצץ, יפה, לפי דעתי. אבל לא חייבים, אפשר לעשות את זה לבן חלק. הנה זה נראה ככה. הנה. אוקיי, אז זה הלק עצמו, אני מקווה שאהבתם, ואם כן, אפשר גם לסדר, אם לא אהבתם, או פשוט לקצר את זה, לעשות יותר מלא ויותר יפה. אפשר להמשיך את זה עד הסוף פשוט, ולא רק שזה יהיה פרנץ'. אז כן, אם אהבתם תגיבו, ואם לא אז פשוט לא להתייחס, כי מדריך לקים זה בעצם כל מיני סגנונות, וגם אם אתם לא אוהבים אותם, אז יכול להיות שאנשים אחרים שכן יאהבו. אז אני מקווה שאהבתם, ברור, כי אני רוצה שכולם יאהבו את זה.
ואם לא, אז לא נורא, אז אולי בסרטון הבא תאהבו את הלק החדש. אז ביי יוש.